בוקר טוב וסבח נור, תודה על האירוח הנפלא הזה של קלה נשואה ועיריית קלה נשואה. תראו, זה מאוד יפה לשב הזה, תקווה משותפת. ואני חושבת שכל מי שיושב כאן מאוד מקווה שזאת לא עוד סיסרה חבולה, שהתהליכים והסכסוכים במרוצת השנים יצמיחו לנו כאן. ההוויה שלנו, הישראלית, עשירה בסיסמאות. והעניין הזה של תקווה משותפת יושב על הדבר שהרבה פעמים, לצערנו, התקווה של הצד האחד של היהודים הייתה הסיוט של הערבים, והתקווה של הערבים הסיוט של היהודים. יש משהו בקשר הזה בין יהודים וערבים, שבמדינה הזאת לצערי, מה שסבתא שלי הייתה קוראת אל בלדי, הארץ הזאת בהמון זלזול, שנתפס כמשהו שלא כדרך הטבע לגמרי, משהו שקצת מנידים בראש, מתנצלים עליו, מתחמקים עליו, מתפתלים איתו. ומאוד חשוב לי להגיד שדווקא הבית שבאתי ממנו, הוריי שניהם ממצרים, דמשק, אמא שלי מאיטליה. הדבר הזה, החיבור בין יהודים וערבים, לפחות במצרים, יש לו שורשים עמוקים מאוד, והוא מה זה טבעי. סבא שלי תרגם את שייקספיר לערבית, אבא שלי, שהיה מרקסיסט, אדיל קומוניסט, במצרים, היה באותם חוגים פרו-נאצריסטים. לא מציוני, כלבים אחרים במשפחה כן היו ציוני. אבל את הדבר הזה של הקשר העמוק, קודם כל התרבותי, בין יהודים וערבים, מכירים טוב, לא מתנצלים עליו, הוא טבעי. ובעניין הזה אני רוצה לספר לכם על מפגש נורא יפה שהיה לי לפני המון שנים, עם להגיד מחפוז בקהיר. היו שם עוד אנשים כמובן, לא חשוב, ברגע מסוים, מחפוז ישב לידי ואמר לי, למה השארתם אותנו לבד? למה הלכתם? למה השארתם אותנו לבד פה? ושנינו הבנו טוב לאיזה לבד הוא מתכוון. אתה עודה דיברת על הכוחות המתקדמים, המילה הזאת מתקדמים, שאני זוכרת אותה טוב מהבית. כן, ואני מדברת על הברית הזאת של המתקדמים, אותו מונח שעליו דיבר גם מחפוז. למה השארתם אותנו לבד? כי האמת היא שאין לנו אף אחד מלבד אלה את אלה. מלבד זה את זה, יהודים וערבים. אנחנו לבד בג'יפה הזאת. והאבא הגדול לא יבוא להציל אותנו. לא אמריקה, לא אירופה, לא העולם הערבי. אנחנו לבד כפי שלא היינו אף פעם. והלבד הזה הוא מאוד מוחשי, מאוד חזק. ובלבד הזה, שבו יש לנו רק אחד את השני, הזולת, שהוא הערבים בשביל היהודים והיהודים בשביל הערבים, הוא לא הגיהנום דווקא, כמו שהרבה אנשים בארץ הזאת חושבים, הוא הגאולה. ואני ככה אני מרגישה. יש פה משהו בהתארגנות הזאת שכולנו מאוד מאוד רוצים שהיא תגדל, הדבר הזה ששוקלים אותו מאוד בזהירות באדמה. יש פה איזה רצון, מה שקוראים עליית מדרגה. יושבים כאן באולם הזה נציגים, אנשים קדושים בעיניי של ארגוני זכויות אדם ואזרח, שעושים עבודה משותפת בין ערבים ויהודים שונים. כאן אנחנו מדברים על איזו התחברות פוליטית, לא שכולנו יודעים מה טיבה או את חלקה, אבל ברור שזאת עליית מדרגה. ואני קצת אמשיך את מה שעודה אמר, ואולי נוסח את זה ביתר חריפות. אני חושבת שעד היום עוד לא הייתה מפלגה דמוקרטית בארץ, במובן ששותפות יהודית-ערבית, לא הייתה. היה היהודי הסימבולי, של המפלגה הקומוניסטית, היה הערבי הסימבולי של מרץ,
וזה מה שהיה בעצם. בלי לזלזל בכלל, לא בערבי הסימבולי ולא ביהודי הסימבולי. אנשים חשובים ורבי זכויות. אבל לאמיתו של דבר, המפלגות האלה, מפלגות השמאל, דיברו יפה מאוד דמוקרטיה, אבל לא הראו דמוקרטיה. הם לא הראו אותה. לא היה השואינג הזה של השותפות הדמוקרטית. מהבחינה הזאת, זה דבר יוצא לאופן. אם הוא אכן יהיה, מה שאנחנו רוצים לעשות כאן. ואל תגידו, בעיקר לא לעצמכם שעוד לא בשלו התנאים. התנאים האלה הרכיבו כבר. הם לא רק הבשילו, הם הרכיבו. מאוד בשלו התנאים, יותר מדי, בשביל השותפות הזאת, היהודית-ערבית, שכאמור, היא מופע יוצא דופן ונחוץ כל כך באוויר האחור והגועלי שאנחנו נושמים ברגע זה בפוליטיקה הישראלית. זה ברור שיש הרבה, איך לקרוא לזה, סכנות או פחים בדרך. יש הרבה וירוסים מאובחנים ולא מאובחנים בהתחברות הזאת. הווירוס הגדול מכולם הוא הווירוס הלאומי, של כולנו, של כולנו, שקיים במידות כאלה ואחרות, גם אצל אנשי שמאל מובהקים. סיפר עכשיו עוד את הסיפור הנפלא על וילנר בחדש. מה שאני מרגישה זה, אתה צריך להכיר בווירוסים האלה ובהתמצאותם אצלנו, שמאוד נחוץ בשבילנו, כאנשים שרוצים לא רק לעשות פוליטיקה, אלא גם לחשוב אותה באיזה אופן אחר. להבין ששייכות היא לא תמיד וירוס לאומי. זה לא אותו דבר שני הדברים האלה. מותר ואפשר להיות שייך, ושייכות היא רובריקה הרבה יותר גדולה, מאשר פוליטית הרבה יותר גדולה. הפיתוי ללכת לחליפות הישנות, לחלוקות הישנות, של השמאל הישן, שאנחנו מכירים אותו כל היטב, מדי היטב, לצערנו, של ציוני, לא ציוני, פחות ציוני, פוסט-ציוני, אנטי-ציוני, כשכל אחד מגדיר את עצמו, כשאמת המידה שלו היא הציונות. כל מי שיושב כאן, אני יכולה להגיד לכם, וזה גם לא יחדש, צריך פשוט להגיד את הדברים האלה בקול, ולא לפחד יותר מרוח הרפאים הזאת של הציונות. מפני שמצד אחד, עם הציונות, עם מה ששרת המשפטים אומרת שהיא הציונות, בוודאי שאני לא ציונית, ואני מניחה שרבים מן היושבים כאן לא יגדירו את עצמם כציונים, לפי ההגדרות של הילד, שקד. אבל לא רק בזה העניין, זה הרבה מעבר לגלגול הפשיסטי הנוכחי. הציונות, וצריך להגיד את זה ולהכיר בזה ולא לפחד מזה, סיימה את פעימתה, היא סיימה להיות מי שהיא. אולי היא משהו חדש, אולי צריך לחשוב אותה מחדש, אבל לדבוק ולהישען, להיצמד לקרנות המזבח האלה, של החלוקות הישנות והאבשות, של השמאל הישן, תסלחו לי, זאת תהיה טעות. מה שאני מרגישה, מה שאני מקווה, זה שהיוזמה הזאת שלנו, שלכם, של האנשים שיושבים כאן, תהיה בין השאר בגוף הפוליטי הזה להמציא ולתת ולא לפחד מאיזה שיח פוליטי חדש, נחוץ כל כך ברגע זה, באוויר הפוליטי החבוד כל כך, העלוב כל כך, שבו כולם מאחזים באיזה באמת רוחות רפאים, והשלטון הנוכחי מגרד את השאריות החרוכות של תחתית הציון, של הציונות, ובונה עליה תילי תילים.